吹吗？ולא יעיר כל חמתו. יתגדל ויתקדש שמי רבה, מעל מעדו עתיד להתחדתה ולהחיה מתי ולהסקייתו נחיה על מים, נקרתי לירושלים ושכליך לגבי, ולמעקה פולחנה נוחה מהרה ולהטבה פולחנה דשמיא להתרב ימליך קודשא ויחום מלכות ויקרא, בחייכון ויכון וחיידכו ולישראל בעגלה וזמן קריב אמו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה על שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן ועלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו על כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמנו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. קהל נכבד, לפני תחילת הטקס מבקש לכבות טלפונים, לכבד מעמד הלוויה. Thầy Tô Chúa in nan na in này na vàng in với này tiền bình cần đi nga Israel phải voi sen để tụi in free cái gì nào rồi thế là Simpson kia cổ đi ta luôn tin ram để làm tan ram mà to mà đi ổn cả sáng đi le panga khan Israel iron lona themin tai duk to mala thei top so in Israel במרומים המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים טהורים וגיבורים כזוהר רקיע מאירים ומזהירים לנשמת החייל מצבא ההגנה לישראל. קצינים ונגדים, הצדעה. dầu chia không phải hùn sẽ bắn dầu chia một to là dám sóc ấp mà so làm to là rong rong so các bạn